איך עושים? אוקיי, סיימתי, אוקיי, מה אני עוד רוצה? איך עושים? אוקיי, מה אני רוצה? איך עושים? מה אני רוצה? איך עושים? מה אני רוצה? איך עושים? וככה לנצח. נצח נצחים. ברגע שתסיים את המשימה, ייתנו לך משימה חדשה. ככה זה עובד. עכשיו, כרגע נראה לך שיש לך הרבה רצונות. אני רוצה ככה ורוצה ככה ורוצה להספיק להגיע לפה, רוצה זה, רוצה זה, רוצה זה. אבל אם נגיד הייתי אומר לך שיש לך שלושה רצונות שהם מרכזיים בחיים שלך, ושכל מה שאתה עושה במשך 30 שנה, זה בסך הכל מאמץ להשיג את השלושה רצונות האלה, וכנראה שבלי הצלחה, כי עובדה שאתה עדיין מנסה להשיג את הרצונות האלה. הוא תקלוט 30 שנה, נגיד, ואתה מנסה להשיג איזה רצון, או שלושה רצונות, או עשרה רצונות, אפילו 100 רצונות, נגיד שיש איזו רשימה מסודרת של איזה 10 רצונות, שאתה כל חייך מנסה להשיג אותם, ואתה עד כה לא הצלחת. איך אני יודע שלא הצלחת? כן, פה. לא. כן, אני ממשיך לנסות למלא אותם. כן, אני לא מסופק. יפה, אז מה ההיגיון אומר? שאולי כדאי לנסות להגיד, אוקיי, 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 בוא נעצור, בוא נעצור. נגיד שיש לך מחשבה בראש שאומרת, בא לי עכשיו לעשות משהו. דוגמה, בא לי לעשות איזו פעולה, אתה יכול להגיד לך, רגע, בוא נעצור. הרי בכל מקרה, אחרי שאני אעשה אותה, הרי יבוא לי רצון חדש. אז בוא נעצור, רגע, בוא נעצור. בוא, עכשיו תגיד, רגע, אבל אני מרגיש רע. אוקיי, בוא ננסה לבדוק מה הרצון הזה שאני רודף אחריו, וננסה לראות מה קורה שם. מה קורה? בוא ננסה פעם אחת להבין, אולי תגיע למסקנה שיש איזה פתרון אחד ולתמיד, אולי תגיע למסקנה שאין פתרון אף פעם, אז אתה תתייחס אחרת לרצונות שלך. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. מה אתה מבין? שאני ביום יום, יש לי הרבה רצונות שאני כל הזמן ממלא אותם. מנסה למלא אותם. אוקיי? ואני... יש לך את השאיפה החיצונית של הרצונות שאותם אתה ממלא, נגיד. אני רוצה לקנות משהו, קנית. חלק מהם אני ממלא, חלק מהרצונות אני לא ממלא. בשאיפה החיצונית. כן, אבל יש איזה כמה רצונות בסיסיים שעדיין לא מולאו לגמרי, ולכן אני ממשיך לנסות להשיג עוד דברים. ואני בעצם מנסה למלא את אותו רצון עמוק במשך הרבה שנים. רצון סלש רצונות. רצון סלש רצונות. ואתה מציע לעצור ולהתבונן ולשאול את עצמי מה זה בעצם הדבר שאני עושה. קודם כל לחפש, מה עובד מאחורי ה... מה עובד מהצורה בעצם, מה עובד מאחורי ה... מאחורי הצורה של הרצונות. מאחורי הצורות של הרצונות. קודם כל לראות מה עובד מאחורי זה, ואז לברר ש... זה שעומד מאחורי זה, מה הסיפור איתו? האם אני יכול למלא אותו? האם אני יכול לא למלא אותו אף פעם? מי שלח אותו לפה? אם נניח אני אבין שאני יכול למלא אותו במכה אחת, אז אולי תחליט למלא אותו. אולי אני יכול למלא אותו במכה אחת. אולי תחליט שלא, אבל לפחות אתה יודע שאתה יכול למלא אותו במכה אחת. או אם אני אראה בכלל מה דרוש כדי למלא אותו, אם אני אראה מה הוא. ואז אני יכול להגיד לעצמי למשל, טוב, אז שווה לי עוד 10 שנים כדי למלא אותו. או שאם אני אראה שאי אפשר למלא אותו, אז אני אתייחס אליו אחרת, אולי אני אוותר עליו. יפה, עכשיו, מה עומד בינך לבין לזהות את ה... קודם כל, אז ככה, מה עומד בינך לבין למילוי הרצון באופן פנימי? מה עומד ביני לבין מילוי הרצון? למרות שאני רוצה להגיד לך משהו במאמר מוסגר, שברמה העקרונית אמור להיות לך פרדוקס במוח כשאתה מדבר איתי. איזה פרדוקס אמור להיות? כי אני כאילו מנסה לעזור לך למלא את הרצון, ואני עדיין מדבר איתך מתוך רצון. אתה מבין? כאילו, אז אתה אומר, רגע, אם יש לו את התשובה איך למצוא את הרצון ומלא אותו, אז למה הוא מדבר איתי? זו שאלה, אבל אף על פי כן, מבחינתך, מה שאני אומר לך, גורם לך להבין יותר טוב את המצב. אתה מבין מה אמרתי עכשיו? כן. כאילו, מה שאני מנסה להגיד, תנסה להבין את הרעיון, ואל תשאל את עצמך, רגע, אז אם ככה, אז למה הוא ככה? הוא לא שואל. זה בסדר, אני מראש כבר, אתה יודע, בראש. עכשיו, עכשיו בוא תראה, השאלה בעצם זה איך אתה יכול למלא באידיאל, זה איך למלא את הרצון. איך קוראים לרצון, מה הוא רוצה, ואיך ממלאים אותו בצורה מוחלטת. כי אם אתה מלא את רצונך בצורה מוחלטת, נגעלת. לא יחסר לך דבר כי מלאת את רצונך. עכשיו, למה בעצם אתה לא גילית עדיין איך למלא את רצונך? כי אני לא יודע מה הרצון. כי לא גילית מה רצונך, יפה.
ולמה לא גילית מה רצונך? כי לא תרגלתי את המהות. כי לא עשית מספיק פעמים את הדבר הזה, בדיוק. בדיוק. עכשיו, תאר לעצמך שבמקום 10 פעמים, אתה תעשה את זה 1,000 פעמים. מה אתה תגלה? אתה בסוף תגיע ל10 מקומות ספציפיים. אתה בסוף, כל הרצונות שלך יתנקזו ל10, נגיד. תסביר את הרעיון. אתה מבין איפה אני חושב? תסביר את זה. אם הייתי עושה תרגיל שנתת לי 1,000 פעמים, לדוגמה, זה הייתי... מאחר שאתה לא טיפש, אז מה, כאילו, אתה יודע, אתה מבינה מגיונית, אתה פול ביגר, מה אני רוצה, מה אני לא רוצה. אז מה היה קורה? מה שהיה קורה זה שלפי מה שאתה אומר, הייתי מגלה ש... ההיגיון אומר את זה. נכון, ההיגיון אומר, כי... הוא הגיונית. ההיגיון אומר שנניח מתוך 1,000 רצונות חיצוניים, הייתי מגלה שכולם מתנגזים למספר מצומצם של רצונות, נניח 10. כמו לדוגמה? כמו לדוגמה, שלא איך, שאנשים יאהבו אותי, שאני לא... שאני אמשיך לחיות, שלא יכאב לי פיזית, נניח. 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 יפה. עכשיו, השאלה שלי היא כזאת, כשאתה קם בבוקר, מה יש לך מול העיניים? רשימה של 10,000 משימות או רשימה של 4 משימות? מה בבוקר, בחוויה שלך, מה אתה חווה שאתה מנסה להשיג, למלא את הרצונות שלך או למלא את 10 הרצונות הבסיסיים? נראה לי את 10 הרצונות הבסיסיים. אתה, אוקיי, אם אתה חווה את זה, האם אתה באמת בכל פעולה מודע לאיזה רצון בסיסי אתה מנסה למלא כרגע? אתה אומר, טוב, עכשיו אני צריך למלא את הרצון להימנע מכאב פלוס הרצון שאהבו אותי על ידי פעולה X. אתה מודע לזה? לא. תסביר את הרעיון. כי אם אתה תהיה מודע לזה, אז אוטומטית, אם אתה תהיה מודע לזה, אז אוטומטית חלק מהמשאבים שלך יהיו, אוקיי, יש לי, יורד לי דם, אני שם פלסטר, אבל איך אני יוצר את הדימום? אלא אם כן, אתה לא מבין שיש לך בעיה. אתה אומר, איפה הפלסטר? איפה הפלסטר? טוב, תביא פלסטר, יאללה, תביא עוד פלסטר. טוב, תביא עוד פלסטר. מה תביא עוד פלסטר? צריך לפתור את הבעיה. תסביר את זה. את מה? את הרעיון, את מה שאני מנסה להגיד לך. אני טוען... אתה מנסה לומר שאם הייתי רואה כל פעולה שלי, למה אני עושה אותה, איזה רצון עמוק יותר אני מנסה להשיג, אז הייתי מבין שהדבר הזה, הפעולה הקטנה שאני עושה היא פלסטר, והייתי גם מבין שזה לא משעצור את הדימום שלי. כלומר, היא פלסטר בגלל שהיא רק מכסה לך באופן זמני. זאת האמת, זה לא שאנחנו משמיצים אותה, היא באמת פלסטר. איך אנחנו יודעים שהיא פלסטר? עובדה שעוד דקה צריך עוד פעם משהו. בור ללא תחתית, מה שנקרא, שזה דרך אגב חלק מהמחאה החברתית במהות. אל מה הייתה המחאה החברתית? כמה שאנחנו עובדים הכסף לא מספיק. אבל מה השורש של זה? שלא משנה כמה אתה ממלא את הרצון, זה לא מספיק לך. זה לא כאילו, אתה יודע, המהות של זה זה פתאום יש לי, רגע, אני עובד ועובד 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 ואני רוצה ואני לא מצליח. האמת, היום חשבתי זה בדיוק שראיתי למשל שתי אבקות כביסה, ואחת מהן עולה 30 שקל, ואותה כמות עולה 7 שקל. 37. הרבה חברות, כל מיני חברות מפורסמות, 30 שקל, ועוד סיכית אחת של מגה, ב-7 שקלים. אוקיי. ותיארתי לעצמי שרוב האנשים קונים את המותגים האלה. וזה בעצם רצונות, רצונות חדשים שנוצרו להם. שקוראים להם פשוט להוציא עוד ועוד ועוד כספים, וככל שעובר הזמן אנשים מוצאים... לצערם הרב זה גם אף לא מספיק. לא, אתה תמיד צריך יותר כסף, כי תמיד הרצון שלך גדל. זה לא בגלל שסיפורים מותגים. הרצון שלך פשוט תמיד גדל. כאקסיומה, הרצון תמיד גדל. למה? גם כותב לפעמים, נגיד אצלי הרבה פעמים... לא, הוא מתמלא באופן זמני. לא, אתה מצמצם את עצמך, אבל זה לא שהרצונות באמת נגמרו. קח את ביל גייטס נגיד. אתה חושב שהוא יכול להרשות עצמו לקנות את כל מה שהוא רוצה? הוא לא עושה את כל מה שהוא רוצה. אם נגיד היה לו פי 1,000 כסף, הוא היה עושה עוד דברים. הוא היה מקים עוד קרנות, משקיע בפיתוח, בטכנולוגיות, למה הוא לא עושה את זה? הוא אומר, אין לי כסף. אני רוצה גם להציל את הרעבים באפריקה, גם רוצה
להשאיר לילדים שלי 20 מיליארד, גם רוצה לעשות קרן למלחמה בעץ, גם רוצה... זה, אין מספיק כסף. עכשיו, מה ההיגיון שכשאתה יושב פה, כמה אתה חושב שיבוא יום שאתה תרגיש רע מכך שאין לך כסף להאכיל את הרבים באפריקה? אתה אומר, מי צריך את זה? תן לי להאכיל את עצמי, אני מסופק. אבל עובדה, ניתן לך מיליארד, אתה תגיד, רגע, ומה אני רוצה גם עכשיו, מה אם לטוס לחלל, מה אם שיהיה רשום על שמי התרופה ללא יודע למה? לא, אני לא חושב. אני חושב שאם תהיה לי הכנסה טובה, זה יספק אותי. אבל מה האמת? אני מראה לך עובדתית, בן אדם, מה? נראית שזאת האמת. לא, אני מראה לך אבל עובדתית, בן אדם בשם ביל גייטס. הוא, אבל אני אומר הוא, אני לא ככה. הוא, נו, אתה מכיר מישהו אחד בכל הסיפור הזה שהוא מספיק לו? אחד בעולם. מה? נראה לי שלי... למה, מה, אתה, יש לך אדם אחר? אתה יודע, אתה יודע למה לא הגיוני שיהיה לך מספיק? למה? כי כרגע לא מספיק לך. ברמה המהותית, כן. אם אתה אומר יספיק לי כי אני לא מחפש את המוחלט, אתה כבר כרגע במצב הזה. מה ההבדל? למה דווקא שרירותית מיליון? למה דווקא זה? אם תביא לי סיבה למה דווקא מיליון, סדר. אבל אין לך איזה סיבה למה דווקא מיליון. אז לכן זה אף פעם לא נגמר. כי זה או שאתה מרוצה עכשיו, או שאתה אף פעם לא מרוצה. אתה הבנת את זה. כן. בכל מקרה, הרעיון זה שהרצונות זה כמו פלסטר. זה מה שאני בא לומר. עכשיו, אם אתה תעשה את מה שאני מסביר לך יותר לעומק, אז זה דברים שרק אם אתה חושב עליהם, אתה פתאום מתחיל להבין, להפנים, לחוות, להרגיש. כאילו... עוד סיבה שאני לא מצליח לעשות את זה, זה שאני מרגיש שהורים עליהם מכל הכיוונים, וכאילו אני צריך לשבת ו... מי רע עליך? אבל זה, אבל תקשיב, אם יורים עליך מכל הכיוונים, אתה עכשיו צריך לפרק את המוקש. זה, אבל זה... אני מפרק את המוקש, נניח סתם דוגמה, הקטע עם הלימודים, אז אני חושב על לימודים, אני מטרד מזה, אני חושב על זה, מה אני עושה מפה? ופתאום לא, נדבר אבל... על המלח, על הסטייק, זה... לא, אבל תקשיב, אוקיי. תקשיב, קודם כל, אתה, מה שנקרא, נמצא בפיגור. זאת אומרת, מה לעשות, שאתה מנסה לפצח איזה בעיה גדולה, ולא פתרת את הקטנות, כי אתה, אתה יודע, אתה בחוסר מודעות. עכשיו, מה שאמור לתת לך דרייב, לעשות את הפעולות, את החקירה הזאת, למה אני שם עוד מלח, למה פה, למה שם, זה ההבנה ההגיונית, תגדיר לעצמך כמטרה, אני רוצה לזהות מה הרצונות שלי הבסיסיים. תגדיר את זה כמטרה. זאת המטרה. אני מרגיש שהמטרה שלי זה לפתוח אמון בלימודים. אבל למה אתה רוצה, למה שאתה בא בלימודים? בגלל אותם רצונות בסיסיים. כן. אז איך זה עזור לי שאני אחקור את זה? כי אם תחקור את זה, תוכל לגלות, אנחנו מדברים בי גם, כי אם תחקור את זה, תוכל האוטפוט שתקבל מהחקירה הזאת היא, שיהיה לך רשימה מסודרת של הרצונות שלך, ואז תוכל להיכנס פנימה ולתקוף אותם בשורש שלהם. אחרת אתה לעולם לא מסיים עם הסיפור. אתה מבין מה אני אומר? מבין. מה אתה מבין? עכשיו, כל מה שאני אומר לך זה דברים שלי קרו במקרה. זאת אומרת, אני כאילו ישבתי עם עצמי, אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, מה עושה לך טוב? זה, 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 זה. רגע, מה המהות? למה זה עושה לי טוב? אני רוצה להרגיש יותר טוב. איך אני מצליח לשכפל את זה יותר? זה כמו נגיד שאתה מרוויח כסף, איך אני יכול להרוויח אותו? למה הרווחתי פה? איך אני עושה את זה עוד פעם? רגע, למה הרגשתי שם טוב? איך אני יכול להרגיש טוב עוד פעם? ובסוף גיליתי שיש איזה רצונות, ומרצונות טוב, אותו רצון, מפנימה, פנימה, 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 עד שנגמר הסיפור. אבל יש בזה היגיון, כי יש איזה, אתה רודף אחרי הזנב, למלא רצונות מסוימים. אז לא כדאי נגיד לחשוב על למה אני לומד? משם כאילו מהדברים שבוערים לי? תתחיל, אין בעיה, אין בעיה. המטרה שלי היא לגרום לך, כשאתה קם בבוקר, במקום להגיד אני רוצה עכשיו להרוויח עוד כסף, או אני רוצה אקסיט, או מה שזה לא יהיה, שזה יהיה על השכבה הפנימית יותר של הרצונות. עכשיו בוא תראה, בוא נניח לדוגמה שאתה סופרמן. תראיתי? נניח.
אני אומר לך, אתה יודע, אתה מספר לי שיש לך זה בעיה, אני אומר לך, מה הבעיה? אתה סופרמן. לך, תעשה ככה, נפנף בכנפיים, תעוף, תטוס. אתה אומר לי, אוקיי, הבנתי. ואז אתה מגיע לסיטואציה, ואתה עוד פעם מתלונן, אני אומר לך, אבל אמרתי לך, אתה סופרמן. עכשיו, למה אתה לא משתמש בכוח שלך? כי לא ניסית, כי לא חווית שאתה סופרמן, אתה רק מאמין שאתה סופרמן, אתה לא באמת אומר, אני סופרמן, אני יכול לעוף מתי שבא לי. עכשיו, מה אני בא להגיד? אתה כרגע רק מאמין שיש איזה 10 רצונות כאלה. אתה לא ממשש אותם, אתה רק כיסא, מחזיק, נוגע. עכשיו, אתה לא אומר, הנה, זה הרצון, הנה, זה 10 האלה, אני אביא לך את השמות שלהם, אני אגיד לך איך קוראים להם, מה הטלפון, מספר תעודת זהות, איך אני, מה אני עושה איתם. אתה מאמין שיש איזה כמה רצונות בסיסיים שהם זה, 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 אוקיי. אבל ביום יום אתה נלחם בביטויים שלהם, אתה לא נלחם בהם. אמת. תסביר את זה. שאני מאמין שיש שורש לרצונות שכרגע אני מנסה להשיג, כלומר שיש רצונות בסיסיים יותר. שורשים. שורשים בסיסיים יותר. ואני מאמין, אני כאילו מאמין בזה, אבל בפועל, כשאני נלחם ברצון החיצוני שכרגע אני רואה אותו מול העיניים, אני נלחם בו כאילו אין רצונות עמוקים יותר. אני חושב שזאת הבעיה. אני לא באמת מקשר את זה לרצון הפנימי יותר, ואז אני, כשאני מנסה לפתור את הבעיה, אני פותר אותה אני מנסה לפתור את הבעיה עצמה ולא את הרצון הפנימי יותר. כשבן אדם נפצע בקרב, אז הוא נגיד שם פלסטר, אבל הוא שם פלסטר עד שהוא יגיע לבית חולים. אתה מבין את הכוונה? כן. הוא אומר, אוקיי, איפה יש פה חובש? אוקיי, אבל הוא יודע שהוא שם את זה, אבל הוא בדרך לפנות עצמו עכשיו. הוא בדרך להתפנות כדי לפתור את הבעיה. אבל אצלך אתה שם את הפלסטר, ואתה אומר, אוקיי, בוא נמשיך לרוץ. לא, זה מה שאני מרגיש, אני רוצה לשים פלסטרים עכשיו, כדי שיהיה לי זמן לחקור. לא, אבל עוד פעם, שאתה ממלא רצונות. בחוויה. האם אתה חווה, אוקיי, אני מסיים לאכול, כדי לא לסבול מזה שאני רעב, אבל אני חייב לפצח את הקטע הזה, למה אני לא רוצה להיות רעב? זה מה שאני חווה. מה אתה חווה? למשל, שאני פתאום שולח הודעה ל... לא, רעב, רעב. פיזית, לאכול, לארוחת בוקר. נגיד בזה אני פחות רואה את זה. אבל נניח בעניין של... תראה, אתה מנסה לאכול לארוחת בוקר, אתה מנסה לברוח מזה שמכאב. עכשיו, האם אתה מבין שלא משנה מה תעשה הפחד מהכאב הזה זה, ועוד 3 שעות הוא יחזור עוד פעם באותו צורה בדיוק. עכשיו, אם יש לך שכל, אז מה שאתה צריך להגיד, אוקיי. כרגע אני מרגיש כאב, אוקיי, אני הולך לאכול כדי להיפטר מהכאב, אבל אני לא משלט עצמי שנפטרתי ממנה. הוא הרי עוד 3 שעות הולך לעשות טוק טוק, עוד פעם אני פה. ואין לי בעיה עם זה גם, כי זה... אין לי בעיה עם זה. עם העניין של הרעב. אתה יודע כמה בעיות ייפטרו לך בחיים אם לא תפחד להיות רעב? כן. אתה לא צריך יותר כמעט כלום. נכון. ולמה אתה מפחד להיות רעב? בגלל הכאבים, נגיד. והמוות. אם לא תפחד מהכאבים והמוות, אתה יודע, במכה אחת אתה תוכל ובאות פתרת. נו, אז לא כדאי לפתור את זה, נשאר אותך ברצינות. כדאי. אבל עכשיו שאתה אוכל... נמשיך, לא יודע אם אני מאמין שאני יכול לך לפתור את זה. אבל ניסית, קמת בבוקר, אמרת, אוקיי, איך אני משיג כסף כדי לקנות צהריים, אבל אמרת, כמה זמן הקדשת לזה? 10 שעות. אבל אם הקדשת... שעתיים לפצח למה לזזל אני כל יום צריך להקדיש 10 שעות כדי להיפטר מזה רצון שהולך לפגוש אותי מחר עוד פעם ובסוף אני אתה בכל מקרה תמוד איך הרם בנוסף לכל מה המשפט? אמרתי לו בסוף אתה בכל מקרה תמוד מה הקשר? לא, כי חלק מהסיבה זה אתה גם לא רוצה למות ואתה בסוף בכל מקרה כאילו אתה יודע מראש שבסוף יכניעו אותך ואתה אומר לו אני עכשיו צריך עוד תחמושת אני אלך לעבוד בשביל לעשות עוד סיבוב מה עוד סיבוב? יש לך, אני מראה לך במכונה, בא לך במכונת זמן, מראה לך עתידות, או מראה לך, אתה יודע, כתוב שבקרב הזה המוות ניצח אותך. אז מה אתה נלחם בו כל כך הרבה? לא, אני לא רוצה למות, לא רוצה למות. מה לא רוצה למות?
יש התוצאה של הקרב ידוע מראש, רק לא יודעים באיזה סיבוב טיפול. אבל יודעים מראש שאתה תפסיד. אתה לפחות מבין שאתה תפסיד, נראה לי שאתה תפסיד. אבל אתה נלחם בו כאילו אין מצב מה, אני אפסיד, לא, שאני לא אמות, מה שלא תמות, מה שלא תמות. מה שלא תמות, מה שלא תמות, אתה יודע שאתה תמות בסוף, מה שלא תמות. מה אתה מבין? זה כמו ב-UFC למשל, שיש לך שני לוחמים, ואם אתה יודע, אתה קרב מראש שבתור צופה זה לא מעניין אותך בכלל. ואם הבחור שנלחם בכלוב והיה יודע את הקרב מראש, הוא אומר לעצמו, למה לחטוף את המכות? למה לחטוף את המכות? אני כבר אפסיד עכשיו, מהקרב הראשון. לא, תיכנע, וזהו. כן, למה אני אחטוף עכשיו חמישה סיבובים לחטוף מכות, בסוף הוא יחסר אותי. עכשיו יש קרב. אנחנו אותו דבר, פחות או יותר. עכשיו חלק מהסיבה שאנשים נכנעים בקרב, זה כי הם חושבים שאין להם סיכוי לנצח. אז המוטיבציה שלו לנצח יורדת. אז הוא כבר נופל. אבל אתה בטוח ב-100% שאתה הולך להפסיד. בקרב הסופי, ואני מדבר על הקרב של המדינה. למרות שבינינו גם בקרב של באמצע נראה לך שאתה הולך להפסיד, כי אתה לא רואה אף פעם באופק שאתה הולך למלא את הרצון שלך מתישהו. ואתה אומר, לא, אני מלא אותו, אני מלא את הרצון, אני מלא אותו, מה את מלא אותו, איך מלא אותו? בקרב של ההבנה... אתה אפילו לא יכול לדמיין סיטואציה, אתה אפילו לא מסוגל לדמיין מצב שאתה מנצח. נכון, אין לי. פעם היו לי תמונות שחשבתי שאני ממלא את הרצון. היה לי תמונה של נניח אני עשיר, או בכל מיני מקומות, שרגשתי ששם מתמלא הרצון. היום אין לי... אני מנסה לדמיין את עצמי נניח עשיר, וזה גם כן לא מספק אותי. אז ואז משאיר לי את האלטרנטיבה של ההבנה, מה שאנחנו עושים פה, וגם פה אני מרגיש... אבל פה תיאורטית, אתה עוד אומר, אוקיי, אולי זה יעבוד, כי עוד לא ניסית את זה. כן, זה אני אומר, אני אומר שהסיכוי שזה עובד הוא הרבה יותר גבוה, והסיכוי שזה הפתרון הוא הרבה הרבה יותר גבוה מאשר מה שעשיתי עד עכשיו. שזה? שזה למלא רצונות קטנים כל הזמן. אבל... הסיכוי שאני מאמין שיש לך לפתור את הבעיה הוא... תראה, אבל בלי המסלול הזה אתה בכל מקרה לא יכול לדמיין כאילו שבת יפתח. זה אני כבר, בשלב הזה. אני כבר זנחתי את ה... אני כבר לא מאמין באופן יחסי, אני לא מאמין בעולם החיצוני שספק את הצרכים שלי והביא אותי למקום של... זה היה דרך אגב דומה אצלי, כי אני הבנתי שאני בבעיה קיומית. שיש לי רצון, שלא משנה מה יתנו לו, הוא יגיד אני רוצה עוד משהו. וזה ימלל אותי, כי אמרתי, אוקיי, אם אני יודע שכל מה שאני ארצה, כל מה שאני ארצה ואני אקבל, אני ארצה עוד משהו, אוקיי, הבנתי, אני לא רוצה להתאמץ. אם אני יודע מראש, שאחרי שאני אעשה את הפעולה, אני ארצה עוד פעם, מה בשביל מה לי להתאמץ? הרי בכל מכן, אחר כך יהיה במצב הקיים. וראיתי שאני לא מסוגל להפסיק להתאמץ. עכשיו זה חרפן אותי, מה, אני יודע מראש שאני ארגיש כמו עכשיו, ואני מתאמץ, כאילו לא רוצה להתאמץ. והדבר היחיד שידעתי שלא ניסיתי זה את הרבי נחמן. את הסיפור הזה. עכשיו דרך אגב, כי כל השיטות ניסיתי, אמרתי, אוקיי, תחשוב חיובי, אתה תרגיש רע ממשהו, תחשוב ככה, תרגיש רע ממשהו, תחשוב שאתה מתבונן, תרגיש רע מזה, תחשוב שככה, תרגיש רע מזה. סוג שלו פה, היה רק דבר אחד שלא ניסיתי אותו. אמרתי, רבי נחמן אמר, יש איזה אמת, תחפש אותה, כשתמצא אותה, נגמר הסיפור. עכשיו, לא ידעתי אם זה יעזור, אבל ידעתי שלא ניסיתי את זה. וידעתי שהוא הבין יותר, וידעתי שהוא הבין לפחות כמוני את הבעיה שלי, והוא גם אמר שזה היה פתרון. אתה מבין מה אני מתכוון? לא, אני תחלק אחרון. חלק מה... קודם כל, הדרייב היה, כי לא היה לי ברירה. מה הברירה? איזה ברירה יש? יש ברירה אחרת? אבל לפני שהגעתי לבלט ברירה, חלק מהדרייב שלי היה, כי אמרתי, אוקיי, הוא גם הבין את הבעיה. כי יש נגיד מישהו שנותן לך עצות, שאתה אומר, אולי... אין שהם מבינים את הבעיה. לא, זה לא נכון. יש כאלה שנותנים עצות, שאתה לא חושב שהם מבינו את הבעיה. נגיד שמישהו אומר לך, תעשה מדיטציה, או אל תזדהה, או לא יודע מה. אתה או פסיכולוג, או כל מיני דברים כאלה. אתה אומר, הוא לא באמת הבין מה הבעיה. הוא אומר לך, תעשה, אבל הוא לא הבין שגם אם אני אצליח לעשות את מה שהוא רוצה שאני אעשה, אני בבעיה. כן. כאילו כבר חשבת שהם לא... לא, אתה אומר, הוא לא הבין מה, הבן אדם שנותן לך את ההצעה לא הבין מה הבעיה. עכשיו, רבי נחמן היה היחיד שחשבתי שהוא הבין מה הבעיה. כאילו, אמרתי, אוקיי, הוא הבין מה הבעיה, באמת הבין מה הבעיה, הוא לא מנסה ללכת איתי איזה קומבינה, משהו.
קרים, והוא שהוא חשבתי שהוא הבין, כי הוא גם הסביר לי מה הבעיה. והוא שהוא הבין מה הבעיה, והוא גם לא שיקר אותי. מבין? כי הוא לא שיקר, הוא לא אמר, כאילו אם יש תשובה, אמר יש תשובה, אין תשובה, אין תשובה, לא בא לי באיזה... בוא נגיד, לא תפס אותו בשום דבר שקר, שהוא אמר לי משהו וזה לא נכון. על דברים מהותיים, יכול להיות שהוא טעה בדברים טכניים, בחוסר אינפורמציה, אבל לא בדברים מהותיים. עכשיו, אבל בסופו של דבר זה הגיע למצב שכבר גם לא היה ברירה, כאילו אוקיי, נגיד שהוא טועה, בסדר, מה הברירה שלך? אתה צריך לנסות את מה שאתה יודע, ואם אמרתי, ואם אני אנסה וזה לא יעבוד, לא יודע מה יהיה, אבל צריך לנסות. אוקיי, עכשיו, אני חוזר עוד פעם. מה שאחד תגיד לך על הסיפור עם סופרמן, כשאתה הולך לאכול, או כשאתה ממלא רצון, למרות שלפעמים אתה כן חווה את זה, אבל עד כמה אתה חווה במוחשי, שאתה רק שם פלסטר, ואתה חייב לפתור את הבעיה המהותית, כי אם לא, אתה אמור להמשיך לשים פלסטרים לנצח. אני חווה את זה רק בדברים מהותיים. למשל, עם האקסיט, או עם הלימודים, או עם הכסף, אני כאילו אומר, טוב, אני אשלח הודעה כדי שנרגיש טוב יותר, אבל אני חייב לפתור את העניין העמוק. אוקיי, okay, שמה הוא העמוק הזה? עוד לא גילית מה הוא. עוד לא גילית מה. אוקיי, ובגלל זה אתה פה. גם בגלל זה, לצורך העניין. אוקיי, עכשיו, אוקיי, באיזה עוד דוגמאות נגיד? נלך האוניברסיטה שאני אומר, טוב, אני רק ירשם לקורסים כדי שהלחץ הזה ירד, אבל אני חייב לפתור את העניין הזה שהשטות הזאת מטרידה אותי עדיין. אוקיי, מה השטות הזאת? עדיין לא גילית. עדיין לא גילית. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, זאת אומרת שבאופן יחסי התפתחת, בוא תשאל את זה ברמת התקדמות. זאת אומרת, אם אני לוקח אותך 3 שנים אחורה, היית תקוע במשהו אחד, היום אתה כבר על חלק מהדברים בחיים שלך, הבנת שיש מאחורי משהו. כן, אמת. על חלק מהדברים, הבנת שיש משהו. אמת. מה המשהו? עוד לא גילית. האם זה על כל הדברים? עוד לא גילית. מה מפעיל את המשהו הזה? עוד לא הגעת לשם. זאת אומרת, במדד, אם אנחנו צריכים למדוד אותך ברמת תהליכים, על חלק מהדברים שקורים בחיים, הבנת שיש מאחורי משהו שאתה מנסה למצוא מהו. אוקיי, אז מה המשימה הקרובה? למצוא מהו. ועליהם, ובאופן כללי למצוא מה הם. מה שאני מנסה לומר לך, שאם אתה לא מצליח להיכנס מפה, תבוא משם. זאת אומרת, הרצון הוא... אני אתן לך דוגמה. אם אתה לוקח 100 פעולות שאתה עושה, ולמה אני עושה אותם, למה אני עושה אותם, למה אני עושה אותם, בסוף תגיע ל5. אז ברגע שתשאל את עצמך, אוקיי, למה אני כל כך רוצה אקסיט, מה שזה לא יהיה, לימודים, כסף, מה שזה לא יהיה, אתה, המוח שלך יתחיל לראות יותר טוב את ה5 האלה, אתה תגיד, רגע, אולי זה ה5 האלה, אולי זה ה5 האלה, שתגיד, כן, זה הרצון. אבל תרגיש אותו. ואחרי שאני מרגיש אותו? אז קודם כל הבנו מה אתה מחפש. יש לנו לפחות הגדרת מטרה. אחרי שאתה מרגיש אותו, אז יש בעצם הגדרה. יש לך בראש מסודר מה אתה מחפש. עכשיו אני אחזור עוד פעם. כרגע, אתה באופן יחסי מאמין שיש לך את איזה רצון או משהו כזה, אוקיי? גם אם היית מוצא אותו, זה לא פתר לך את העניין. אבל למה? כי לא התנסית בזה מספיק. מה שאני מנסה להסביר לך, אני מסביר לך עוד פעם. אני אומר לך שיש לך כוח להרים 100 קילו. רגע, אבל אני לא יודע מה קורה אחרי שאני מזהה את ה... אז מתחילים את המסע הבא, שאומר, אוקיי, בוא ננסה להבין איך פורצים את ה10 האלה. אז מחפשים מה עומד מאחוריהם, איפה מגיעים. אבל קודם כל צריך, אתה יודע, כאילו קודם כל צריך להגדיר מה הם. כרגע עוד לא, אין לך, אתה עוד לא סגור מה הם בכלל. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו עוד פעם. נגיד שאני אומר לך שאתה יכול להרים 100 קילו, 500 קילו. כמה פעמים לאחרונה ניסית להרים 500 קילו? 0. עכשיו, אם היית הולך... ואני... סוף. מה אני רוצה להגיד? שאתה מתאמן על קילו אחרי זה שאתה... לא, רציתי להגיד משהו אחר. אם היית הולך ומרים 500 קילו, והיית רואה שאתה יכול להרים 500 קילו, אז תמיד היית יודע שאתה יכול להרים 500 קילו, זה היה לך במודעות. זה לא היה לך כאמונה, זה היה במודעות.
מה שאני רוצה להגיד עכשיו, זה שככל... אתה כאילו, זאת אומרת, אתה היית רואה בעין שלך, בחוויה שאתה יכול, לא שאתה מאמין שאתה יכול, אתה רואה שאתה יכול. עכשיו, מה שאני בא להגיד, שככל שאתה מתרגל יותר את הרצונות האלה, אז אתה כבר לא מאמין שיש איזה שלושה רצונות. אתה מה זאת, אתה לא מאמין, אתה אומר, כן, אני יודע, זה, הנה, זה, הוא פה, הנה, אני מכיר אותו, הוא פה. תראי מה אני מנסה לומר? אני מבין מה. ואז בפוקוס, אתה אומר, רגע, עכשיו אתה מתחיל להיכנס לתוכו פנימה, עכשיו אתה מתחיל לעשות עליו זום-אין, קלוז-אפ. זה הקל לי על הלחץ, נגיד, זה הפחית לי מהתחושות הרעות, אם אני... מבית מסוים, כן. אתה תגיד, אני מתקרב לפתרון. מבית אחר תגיד, רגע, אני עכשיו בבעיה יותר קשה, כי אני חושב שיש לי פה ארבע רצונות שאין לי מושג איך להיפטר מהם. ולכן בסופו של דבר אתה תישאר על האמצע. ועדיין החיצוני יטריד אותי? נגיד, עדיין יטריד אותי לאוניברסיטה? בוא נגיד שפחות. נניח אני אגלה שהאוניברסיטה יושב על הרצון שלי כסף? אם כואב לך רגל, אם כואב לך רגל, ואומרים לך שאתה חולה סרטן, מטריד לך שאומרים לך רגל? פחות. פחות. נכון. זה אותו דבר. זה כמו נגיד לך, יש לך איזה שלוש בעיות רציניות. אז אם זה פחות, אז זה מעניין. זה כאילו... אם בא אליך מישהו כל בוקר, מה שאתה חייב לי 100 שקל? אתה הולך עובד נותן לו, הולך עובד נותן לו, ואז פתאום מתברך לך שאתה חייב מיליון שקל. אתה עדיין מוטרד מי שאתה חייב לו 100 שקל? לא. אתה מוטרד, עכשיו אין לו בעיה אחרת. אתה אומר, טוב, אני חייב לדעת איך אני פותר את הדבר הזה. מבית מסוים, אתה יותר מוטרד עכשיו. אתה אומר, רגע, קודם חשבתי שיכולתי להשלות את עצמי, שאני רק פותר את זה וזה. כן, עכשיו יכולתי להשלות את עצמי, שאני פותר את 100 שקל והוא עוזב אותי. עכשיו מה 100 שקל, אני צריך לתת לו מיליון. תבין? אבל, אתה אומר, אוקיי, אבל לפחות הבנתי למה הוא בא אליי כל בוקר. אולי אפשר להיפטר ממנו איכשהו. עכשיו נבדוק למה הוא חושב שאני חייב לו מיליון. אז תגלה שאתה חייב לו 100 מיליון. אז תגיד, אוקיי, עכשיו נראה איך אפשר לשרוף את המד. כאילו, כי בסופו של דבר, מה שאתה תעשה בסופו של תהליך, אתה תיקח הלוואה אחת, מאיזה בנק אחד, כדי לחסות את כל החובות, ואז אתה תצטרך להתמודד רק מול בעיה אחת. אז אם אתה תצליח לשחד את המנהל בנק, אז עושים לך מחיקה מתחם. 2 מיליארד, אין בה, מחק ממך את החובות וסל שלום. זה קיים במציאות, נכון? אתה יודע, אם אתה חייב, כן. אם אתה חייב הרבה מאוד כסף לבן אדם אחד, אז הוא אומר, טוב, יאללה, ויתרנו כבר. אם אתה חייב הרבה כסף לאנשים קטנים, זה בעיה, אבל אם אתה איכשהו הצלחת לגרום להיות חייב לבנק הרבה, אז זה בנק. איכשהו מסתדר איתך איכשהו. אוקיי, עכשיו מה אני מנסה לומר עוד פעם? אני רוצה להעביר לך פה מסר ספציפי, ובוא תגיד לי מה הבנת אותי. הבנתי. תסביר, תסביר. המסר שאתה מנסה לומר לי זה שאני צריך דבר ראשון לברר מאיפה... אני צריך לרדת ל... לברר את הרצונות העמוקים יותר, אוקיי? עד שאני מגיע לרצון הכי עמוק, ואחרי שאני מגיע לרצון הכי עמוק, אני מתחיל לחקור אותו, למה הוא הגיע, מאיפה הוא הגיע, דברים כאלה, ואז אם אני אפתור אותו, אז אני אפתור את כל הרצונות שמעליו. אבל, אתה עוד פעם פספסת את מהות המסר. שזה אם אתה תתרגל את הרצונות במקומות, בכל מקום בעצם, כל הזמן תתרגל את זה, דברים קטנים, אז יהיה לך קל לחדור פנימה לרצון הגדול יותר. לא, זה לא מהות המסר. זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה לא מהות המסר. מהות המסר זה להגיד לך שאני רוצה שקודם כל שאתה תחווה את הרצונות האלה, שלא תאמין שיש איזה... שלא תאמין שהרצון להיות נאהב, או הרצון להיות בעל ערך, או הרצון לברוח מכאב שהם מנהלים אותך. שתחווה את זה. שכמו שאתה רעב, אתה אומר, אני רוצה עכשיו לאכול. שכשתהיה רעב, אתה לא תחווה את אני רוצה לאכול, אתה תחווה משהו אחר. כשאני רעב, אני רעב כמו חווה, אני רוצה להיות שבע. כן, אבל אתה חווה את זה בעוצמה. אני רוצה שאת אותו עוצמה, שאתה חווה את הצורה, את אותו עוצמה תחווה את המהות של הרצון הזה. באותו עוצמה. מה הבנת? אתה הבנת מה אני מבין?
שכמו שאני נגיד... עוצמה חווייתית. כן. כמו שאני יכול, נגיד אני רוצה... כאילו שאני באותה עצמה שאני חווה את הצורה, את הרצון שנראה לי לעין, שאני חושב שאני רוצה אותו, אני צריך לחוות את המהות של הדבר, בעצם את הרצון העמוק יותר, שהרצון הקטן יושב עליו. לא רק להאמין שיש איזה רצון. לא רק להאמין, אלא ממש לחוות אותו. כאילו זה הרצון החיצוני שאני... בדיוק, באותו עצמה, כמו שאתה ממש מרגיש, אתה ממש רוצה שיקרה משהו, אתה ממש חווה את זה על המהות של הרצון שמוביל אותך לרצון של הצורה. אני מרגיש כאילו אני... רגע. אני לא מתחבר לעניין הזה. למה? כאילו אני מדבר וזה נשמע לי כאילו אני עובד על עצמי. כאילו אני... למה? כי יש דבר אחד שמפריד בינך לבין הדבר הזה. מה הוא? ליישם את זה בפועל... אתה תעשה 10, 20 פעם, 30, 40, 50, 100, 200, 300, 400, 1,000, 2,500, 2,500, בסוף אתה תגיע למצב... כמה, לעשות כמה. עד שאתה תרגיש את זה. כי תבין, הרגש הוא תלוי במה שרץ לך פה. אם שהיית שומע משהו, נגיד אתה שומע את המילה שולחן, קופץ לך אימג' לראש. אם עכשיו היית עובר למדינה אחרת, ואומר לך, תקשיב, פה שולחן זה פיל. אז היית מתבלבל, אבל בסוף רואים שולחן קפץ לך אימג' של פיל. למה? כי מספיק פעמים תרגלת את זה. באומנות לחימה, כמה פעמים לתרגל, עד שאינסטינקטיבית אתה תעשה את זה, שזה אוטומטית אתה פוסק אחת. אוקיי. מה רשמת? מה הכנת? רשמתי אלף. רשמתי אלף. המטרה היא לגרום לכך שכשבא אליך יריב בצורה של רצון, אתה אוטומטית יודע לראות את המשהו. אז אם אני אעשה את העניין הזה, אני ארגיש הקלה. אני ארגיש הקלה נפשית. אתה קודם כל תרגיש שאתה התקדמת לאיפשהו. תרגיש שמשהו השתלם בחיים, שאתה לא רץ במעגלים. תגיד, או, אולי יש בעיה יותר קשה, אבל לפחות החלפנו בעיה בבעיה, לפחות התקדמנו לאיפשהו. אולי דרדרת. עכשיו גם אם ידרדרת, אז במקסימום זה יהרוג אותך, אבל לפחות אתה יודע, לפחות זה ייגמר מתישהו. כי במבנה זה כמו משפך, יש לזה סוף בסוף. או שהתקדמת החוצה, או שהתקרבת לזאב, אבל התקרבת לסוף. זה תהליך סופי. למה ההיגיון אומר שזה תהליך סופי? כי אתה מתחיל לראות בתוכך שזה מתחיל להצטמצם. להצטמצם זה אומר סופי, בסוף זה מגיע לאיזה משהו ואוקיי, או שאתה נכנס בו, או שפיצחת אותו, או שהוא הרג אותך. אני חווה שאין לי כוח לתהליך הזה. אוקיי. יש אפשרות שניפגש פה בגלגול הבא. יש אופציה כזאת, אתה יודע, אתה יכול להמשיך את החיים כרגיל. תראה, אתה בכל מקרה, בחמישים שנה, את החמישים שנה הבאות שלך, הולך להשקיע ולמלא את הרצונות. עכשיו, מה אתה מעדיף? אני אומר, אתה בכל מקרה, אתה חושב, אין לך כוח לתהליך, יש לך אלטרנטיבה. מה אלטרנטיבה? להמשיך למלא את הרצונות כרגיל, נכון? לקום בבוקר, לעבוד, לעשות, ללכת, לפעול, לרצות. זה אלטרנטיבה. ומה זה הוביל? לשום דבר, אתה בא... זה אני כבר די בטוח שאני ממשיך בקו הזה, אני סתם ממשיך לסבול. אתה פה אותו לוק. עכשיו, העניין הוא שגם הפסקתי את הקו הזה בהרבה מקומות, אני כבר הפסקתי לעשות הרבה, למלא רצונות. השאלה הייתה מה נכנסת. אני הייתי עם חברים, אתה יודע, אני כבר כאילו כבר לא עושה את זה כמעט. אני פשוט סובל בלי זה. אוקיי, עכשיו השאלה, כי אתה אומר בכל מקרה אחר כך אתה תסבול. כן. עכשיו, השאלה היא זה, כמה אתה אומר, אוקיי, אני הולך לפצח את זה. אני אומר, הרבה פעמים אומר, יושב עם היומן וכותב, שתי שורות. כן, בדיוק, אבל שתי שורות. מתפוצץ ונשבר. לך לאכול משהו. לך לאשר סיגריה. עכשיו תראה. יש כמה תרחישים. תרחיש אחד, שנשוחח על אותם דברים בעוד 20 שנה. תרחיש שני, שאתה תסבול כל כך הרבה, שתגיד טוב, יאללה, חייב לסיים עם זה.
תרחיש שלישי, שאתה תגיד, אני חייב לסיים מזה בלי לסבול הרבה, בלי לחטוף את המכות. מה הכוונה אני חייב לסיים את זה בלי לחטוף המכות? אתה יכול להגיד, למה לך לחכות למצב שתהיה חייב להבין את עצמך, בגלל שתרגיש כל כך רע? בוא תבין את עצמך בלי שיהיה לך כל כך רע. עכשיו כל כך רע לי. לא, לא מספיק. מספיק. לא מספיק. אם אתה יושב שתי דקות ונשבר, אז זה לא מספיק. מרוב שרה לי נשבר. אם היה לך פתרון, היית ממשיך, לא משנה מה, ממשיך לעשות את זה. עד שצא עשן לבן. גם תשתגע. תבין מה אני מתכוון. תבין מה אני מתכוון. כשאני מרגיש רע כל כך, אני אפילו לא מרוכז להסתכל על המחבר. זה לא נכון. זה נכון. אצלי. כי אתה עדיין חושב שאולי אלוהים יעזור לך מאיפה שאולי פתאום יבוא משיח, אולי פתאום לא יודע מה. אני כן מחכה לאיזשהו בום. אבל מה אמרתי? זה בדיוק מה שאמרתי, לא? אולי פתאום. אולי אני אסבור כך הרבה וזהו, בום. אולי פתאום. מה שקרה לי השבוע שאמרתי, טוב, זה כנראה תהליך. כנראה אני צריך... מתחיל למה שקרה לי, מה שכן. כן, זה בדיוק. כי אתה השבוע שעבר אתה אמרת לי ש... לקח לך כמה שנים של התבוננות. אינטנסיבית ולא מוגדרת. עוד פעם, היה הרבה שנים, אבל היה לי מוגדר מה אני עושה, לא הבנתי מה אני עושה. כאילו כמו ניסיתי לבנות חשמל ומלא טסטים, אבל לך אני אומר, תקשיב, פה, רוץ פנימה. אני מבין מה אתה אומר. בכל זאת, זה מאוד, זה גרם לי להרגיש מאוד רע, דרך אגב. זה גרם לי להרגיש מאוד רע. כי בראש שלי היה לי איזה רעיון שכאילו זה יכול להיות בום כאילו וסיימנו. כאילו אני כל הזמן מחכה לבום הזה, כאילו מחכה שאני אלך איזה יום אחד ו... פתאום אלוהים מגיד טוב, יאללה, הוא חייב להסביר. פתאום אני פגע לי איזה ברק, אני... לא, זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה כמו להגיד אלוהים, זה כמו להגיד אם חכה שיקרה חנס. כן, כן. כאילו, שרת אחריות, טוב, מי יעזור לי? כן. כן. או שאני לא, אפילו אני אומר, טוב, עכשיו אני יושב, עכשיו אני כותר את זה היום. ומה שהבנתי בשבוע האחרון שזה כנראה תהליך עם הרבה תרגולות והרבה זמן. אבל יש לי שאלה, יש משהו בחיים שאתה לא מתייחס אליו כאל תהליך? שאתה מתחיל עם מישהי תהליך. שיש לי כסף, בום במכבי. זה לא נכון. בחודש. אבל לקח להם תהליך כדי להגיע למצב שהם עושים כסף בחודש. כן, אני יודע, אז אני חושב שתהליך זה חודש. רגע, מה, רגע אתה. אבל גם כדי לעשות את המכה בחודש, אתה צריך לפני כן לעשות הרבה דברים כדי להגיע למצב שאתה בחודש עושה את המכה. וזה גם לא נכון, כמה כסף עושים בחודש? גם ביל גייטס שהקים את מייקרוסופט, הוא עשה את הכסף שלו בחודש? כמה שנים. כמה שנים. מה הוא עבר לפני, מה הוא השקיע, ומה עבר עליו כל לילה, ופה ושם ושם וזה וזה וזה, וכל פעם עוד מיליון, עוד מיליון, שני מיליון, עשרה. מה, רק כל זה היה בחמש שנים אני אפתור עם כל השטויות האלה? קודם כל, אוקיי, מה האלטרנטיבה? קודם כל, מה האלטרנטיבה שלך? אין אלטרנטיבה. דבר שני, אם אתה יודע שבכל מקרה זה הולך לקחת לך 4 שנים, התואר, אז תעשה אותו תמיד נציב, יצא אותו בשנה. למזלך, אני ממקד אותך, אני מחייב, לך לשם, אתה במכשיר הלא נכון, אתה צריך בסוף לצאת מדלת שם, לא מדלת שם. עכשיו, זה גם לא עניין של שנים, זה עניין של כמה תיכנס, זה דברים ספציפיים. כאילו, זה כמו שמישהו אומר, דוגמה, נגיד שמישהו אומר, למה אני צריך ללמוד תואר ראשון? אני אגיע לעבודה, אם אני לא יודע לעשות, אני אלמד מה שצריך לעשות. למה אני צריך ללמוד את כל זה בשביל בסוף לפתור איזה בעיה אחת? תגיד לי מה הבעיה, ונתחיל בסוף. כן. אתה מכיר את הדבר אני אתכוון? זה מישהו טוב, מה צריך בסוף? כן. אם אני לא אסתדר, נתחיל מההתחלה. עכשיו, כן. אני אומר לך מה צריך בסוף. אני אומר לך מה צריך בסוף, תפתור את זה. כל בוקר תקום, תנסה מחדש. אם פתרת את זה, אתה סיימת. מה צריך בסוף? להבין מאיפה בא הרצון שלך. שברור לך, ב-100%, הרצון שלי בא משם. ואז אם הוא אפשרי, אתה מעיף אותו לזזל, או משאיר אותו כרצונך. אם הוא מחויב, אתה מרים לדיים ונגמר הסיפור. זהו, אבל אתה צריך לבטוח ב-100%, מה בסוף התשובה, מאיפה הוא מגיע. זה במבחן, זה שאלת הגמר. ובזה תלוי אם נכשלת או הצלחת מבחינה בשאלה הזאת. אני
אתה מבין מה אני מסביר? אני מבין מה אתה מסביר, אני כאילו לא מאמין לזה. אני מבין מה אתה מסביר, אבל זה נראה לי כל כך רחוק ממני. למה? אני אומר, תקשיב, תקשיב, אבל מה היית, אבל האם היית מעלה בדעתך, שיש פה 7 מיליארד אנשים בכדור, היו פה לפנינו, היו פה עוד אחרינו, וכולם משתובבים סביב הזנב של עצמם, ואני אומר לך, יש לי פה משהו ספציפי, אתה פותר אותו, סיימת. מה המשהו הזה? למה יש לך רצון? דוגמה. עכשיו, אתה אומר, וואלה, איך לא חשבתי על זה עד היום? למה יש לך רצון? לא יודע. מישהו, למה יש לך רצון? לא יודע. למה יש לך רצון? לא יודע. לא יודע. זאת אומרת, אולי באמת זה הדבר. אתה מבין מה אני מתכוון? כי אתה אומר, רגע, הנה, באמת, מישהו פה יודע. אף אחד לא יודע. אתה לא יודע. זאת אומרת, רגע, אולי באמת זה הדבר. עכשיו, זה המזל שלך. כאילו, בקטע הזה נקרא לך נס. למה? שמישהו גילה לך מה אתה צריך למצוא. אתה יודע, באותו מידה יכולת להמשיך עוד לנוע בקוסמוס. אתה הבנת איפה הרכיב של הנס? כן. שמישהו זרק לך למחשבה, הלו, חפש שם. בכל מקרה תקשיב, המסר הוא כזה, אתה צריך להגיע למצב שכמו שאתה חווה את הכאב שאתה אומר אני לא רוצה שיחב לי, וכמו שאתה חווה את הרצון ל-X